מחר, חברים יקרים, מחר, יום שני, ה-29 לשמיני, מ-10 בבוקר עד 8 בערב. אני, עידן תלם, הולך להגיע לפופ-אפ ראשון אי פעם של המותג שלי אינדה, גם האוזניות, גם הכובע וגם אני. הולכים לחכות לכם מחר, ממש פה. אנחנו נמצאים עכשיו במקום של הפופ-אפ, GCT, סינמה סיטי ראשון לציון, הולך להיות מטורף. אני הכי מתרגש בעולם, זה פעם ראשונה שאני עושה דבר כזה. אז חברים, כל מי שבאזור וכל מי שלא באזור, יש פה רכבת, יש פה חניון, מזמין את כולכם להתראות איתי מחר ולהתחדש באחד מהמוצרים של המותג. פופ-אפ ראשון של אינדה, מחר אנחנו נתראה. ועכשיו, למה בעצם באתי לפה? מה אנחנו עושים כאן חוץ מלהראות לכם את המקום ובעצם לספר לכם על הפופ-אפ לקראת מחר? עכשיו, ברגע זה, אני לכבוד הפופ-אפ הולך לקחת את האוזניות ולבקר בחנויות גיימינג וטכנולוגיה כאן במתחם וגם אולי מחוץ למתחם ולשאול מוכרים שמבינים עניין באופן רנדומלי איך האוזניות של אינדה. כלומר, הם לא ידעו שזה שלי, הם לא יכירו אותי, ואנחנו הולכים באופן אובייקטיבי לשאול אותם איך האוזניות, מה הם חושבים עליהן, האם הן טובות, האם הן לא. אנחנו הולכים לגלות ממש ממש עכשיו. אז חברים, אם אתם מוכנים, תנו בלייק לסרטון, כמובן נתראה מחר, ובואו נתחיל. טוב, חברים, גיים האוס, חנות גיימינג בתוך המתחם שהולך להיות בו הפופ-אפ, נראה אגב חנות מצוינת. בוא ניכנס. מה העניינים? שוכר. נראה לך מומחה גיימינג. שלום מומחה גיימינג, מה שלומך? מה המצב? בסדר גמור, אתה כאילו אם הייתי שואל אותך עכשיו שאלות פה על החנות, אתה האיש. אני האיש. מה השם אגב? מאי. ואתה לא יודע מי אני, אנחנו לא מכירים כלום. לא. מצוין. מה, יש לי שאלה עליך, אתה רואה את הדבר הזה? הבאתי פה אוזניות, אוזניות גיימינג. אוקיי. אני רוצה שתגיד לי מה דעתך עליהן, הכי פתוח, הכי אובייקטיבי. אז אני שם לך עמדת אנבוקסינג ו... תן בראש. 2-in-1. קודם כל, יפה שהכללתם גם USB וגם 3.5 מילימטר, זה מאוד חשוב. זאת אומרת שהאוזניות האלה יכולות לשמש גם לקונסולה וגם למחשב. 7.1 סראונד זה חשוב כמובן. איש, יש לך חוקר את הקופסה, אחי, אף אחד לא עשה את זה עדיין. איך העטיפה עד עכשיו? העטיפה נראית מעולה, כחול ושחור זה הצבעים האהובים על חברה שלי, אז... יפה. עכשיו, אולי אני אביא לה את זה, נראה. וואו, אוקיי. שי, יפה, כפתור של מיוט. אוקיי, שיוצא ונכנס. עם אפשרות לחבר מיקרופון, איפה הוא? בוא נראה אותו. חבר. וואו, קודם כל אני לא שומע כלום. זה כבר דבר טוב. משתיק זה משתיק. זה מה? הסטנד. מגניב. יש לי סטנד לאוזניות. בוא נראה את הסטנד לאוזניות. פשי. וואלה, אני אגיד לך מה, בתור אחד שמשחק PC, אני אין לי קונסול, אני על המחשב. אין לי איפה לשים את האוזניות, אני בסוף כל יום אני שם אותם על המסך או מסביב למיקרופון שלי. אתה יודע, זה דווקא מצוין. נעשה איזה סאונד טסט קטן. בוא וואו, בוא תנסה את זה. יאללה, מה? תשמע, אפי את המוח. חזק מאוד. וואי, מטורף. אני בטוח למרות שאין לי איך לבדוק את זה כרגע, אבל המיקרופון כנראה יכול להיות ש... זהו, המיקרופון אין לך איך לבדוק, אני יכול להגיד לך שיש עליו ביקורות טובות. אני אומר ציון, אמיתי לגמרי. בלי קשר למיקרופון, קודם כל האטימות של הסאונד מעולה. זה נראה לי אחד הדברים הכי חשובים מבחינתי. אם אני משחק, אני לא רוצה שיהיו רעשים שיפריעו לי מסביב, אני לא רוצה שאני אפריע לאנשים עם הרעש שלי. קודם כל זה מצוין. נוחות. מצוינות. אני אומר, הדבר היחיד שכרגע מונע ממני לתת לזה ציון מושלם זה הניסיון לטווח הארוך, שזה אין לנו אפשרות לעשות כרגע. נכון. אבל חוץ מזה, בכל האספקטים הוא עומד על 10 מצידי. וואו. אז 9 מתוך 10 ככה. וואו, שזה נטו כי לא בדקת לטווח ארוך. שזה נטו כי לא בדקתי לטווח ארוך. וואו. אבל מהתרשמות ראשונית זה מצוין. עכשיו שאלה אחרת, שלא נכנסנו אליה. מחיר, כמה אתה חושב? אוזניות כאלה, בין אם זה של רייזר, סטיל סיריוס או קורסר, הם בדרך כלל עומדים על עלות של בין 300 ל-400. כן, אבל זה מותגים, מה אתה חושב למותג? זה, עכשיו קיבלת את המותג. זה לא משנה מה המותג. הייתי נותן לזה 300. 299, הגול כזה דווקא לוקח. 299 זה המחיר. כן. זה המחיר. זה המחיר? זה המחיר. וואלה, מצוין. עם משלוח 330. אז תשמע, קודם כל אנחנו לא מכירים באמת, נכון? נכון. ואין לך מושג מי אני. באתי לך עם מצלמה ואמרתי אם תלם סרטון. ראיתי אותך כמה פעמים פה בקניון, אבל חוץ מזה לא יותר מדי. אז אני אספר לך שהאוזניות האלה הן שלי. אני מייצר אותן, ואני מוכר אותן, ואני עשיתי אותן בעצמי במשך שנה, ועכשיו אנחנו משיקים אותן אחרי שנגמר המלאי במכירה הראשונה, אז אנחנו עושים סרטון מגניב לקראת הפופ-אפ שאנחנו בודקים מה אנשים אומרים עליהם הכי אובייקטיבית בעולם. וואלה, האמת שממש שימחת אותי. ממש. האמת שממש ממש ממש התרגשתי הפעם. זה לא קרה לי הפעם שבדקתי ממש מישהו רשמי של גיימינג מה הוא חושב, תמיד עוד צופים או ילדים שמכירים, והוא לא מכיר לא את האוזניות ולא איתי. וזה הכי אובייקטיבי בעולם, אתם מוזמנים לבוא לפה גם ולשאול אותו אם הוא אמר אמת או לא. באמת ששימחת אותי, ממש מאי, אז תודה רבה. כן. באמת תודה. חבר'ה, תקשיבו רגע, הכי אותנטי, אני ואור הולכים לטויז אר אס. טויז אר אס, מי לא מכיר צעצועים? ופתאום אני רואה מתחם גיימינג, מסתבר אנחנו בעתיד. אז בוא נשאל אם יש פה איזה מומחה גיימינג ונשאל אותו, נכון? יאללה. זה לגיטימי. חד משמעית. תופס, מתחם גיימינג. מתחם גיימינג זה מתחם גיימינג. בוא ניכנס, בוא. שלום.
שאלה קצת מוזרה, אני יודע שאתם טויז אר אס, אבל יש פה מתחם גיימינג כאילו? כן. וואו. ואתם מבינים בגיימינג? כן. אתם מכירים אותי, נכון? כן. גדלנו עליך. רגע, יש לי שאלה. זה, אתם יודעים מה זה? זה האוזניות שלך. אם אני אשאל אתכם איך האוזניות, אתם מבטיחים להיות אובייקטיביים? כן. באמת? כן. זה תופס? זה תופס. אבל אתם מבטיחים להיות אובייקטיביים. אני אובייקטיביים לגמרי. יאללה. חברים, ריף ואיתי, תתחדשו. תודה, תודה רבה. אוקיי. ורזה נראה יפה מאוד. הכל ממותג. זה ממש, זה אותם רעשים. וואלה, יש לזה איכות מצוינת, כאילו, אטימת רעשים מגניבה לגמרי. זה משהו שחסר בהרבה מאוד אוזניות היום בשוק לדעתי. קודם כל, איך האיכות, איך הוויזואליה. הוויזואליות מאוד יפה, מזכירה כאילו של מותגי איכות. מותג איכות, מה זה כמו מותג איכות? זה לגמרי מותג איכות. מותג איכות, מה זה כמו? מותג. פצצה הייתי. אז עד עכשיו טוב? נראה מצוין. רגע, איכות הסאונד. איכות הסאונד. קודם כל, איך הכבל? כבל. חשוב. תראה, ראית מה הוא אמר עכשיו? תגיד שוב. הוא כבל. הוא כבל. כבל. אתה מבין? אתם צריכים לשים לב לדקויות, חברים. אני קיבלתי ביקורת על הכבל הקודם שלי, שהוא היה מגומי, והוא היה נשאר מקופל בגלל שזה שמר על הצורה שלו. ועכשיו, בגלל שזה בד, זה כבר לא. זה חשוב, זה חשוב. פריזי אמר, פריזי יודע. טוב, קיצרין, זה תלונה ראשונה, אחי. אתה חייב להחליף את הכבל הזה? חייב. עכשיו, אני שם לכם, בדיוק בהמשך לשאלתך, יריות של CSGO. אוקיי? האם אתה שומע מאיפה היריות באות, אוקיי? שומעים מה שקרה. כן, אני שומע מימין, משמאל. כלומר, אתה שומע בדיוק מאיפה באות היריות. כן, אני שומע מאיפה מגיעות היריות. אז אני רוצה שמש גם אתה, תסמן לאיפה אתה שומע את היריות. ימין, שמאל, כאילו שומעים ממש מאיזה כיוון, מאחורי האוזן, מהלפנים, זה כאילו מטורף. חברים, אני צריך ציון בבקשה למוצר. 9 מתוך 10. באמת? כן. מסכים איתך. וואו, תשמע, היום אנחנו מקבלים מחמאות, אני מקווה שזה אובייקטיבי, אתם אומרים לי רק אמת? הכי אובייקטיבי, אחי. באמת, אמת, זה אחלה. ועכשיו, רגע, אמיתי, יש פה גם סטנד ותיק נסיעה, ראיתם אותם? גם סטנד ותיק נסיעה. אנשים, לפעמים כשראיתי סקירות וביקורות על האוזניות, אז אנשים התייחסו באמת למחיר של האוזניות פר אוזניות, והשוו את זה לאוזניות אחרות. מה הם לא התחשבו? שזה מגיע גם עם סטנד, וגם עם תיק נסיעה, שזה גם עולה כסף הדברים האלה. צריך להתחשב בזה במחיר הכולל שמקבלים. אז בבקשה, זה גם דברים נלווים שמגיעים. אני מתאר לעצמי באזור 550. כן, 500. 500 הייתם נותנים לאוזניות? לגמרי. באמת? אפילו יותר. תקשיב, היום אנחנו על הגל, אחי, מה זה, אם הייתם מוכרים כבר ב-500? הייתי מיליונר, מה קורה פה? חברים, אני אשמח להקריא אתכם שזה עולה רק 300. וואו. 300 זה טוב. זה 330 עם משלוח עד הבית, אבל בפופ-אפ זה עולה להיות 300. תודה רבה לכם, חברים, אני מעריך את זה מאוד. תודה רבה, מומחה הגיימינג של טויז אר אס. אין לי מושג למה, אגב. יאללה, חברים, תודה רבה. טוב חברים, אני חייב להגיד, אנחנו פה מול המקום של הפופ-אפ, הולך להיות כאן, זה ממש בכניסה למתחם של ה-G-City עם הרובוטריקים ודינוזאורים, ויש פה, תראה להם את הטסלה? יש פה, אני לא יודע מה, מי באמצע הקנון, טסלה. אתה מכיר את הטסלה הוורודה של בנזיני? בטח. מה, אם אני עושה טסלה כחולה, תצטל לי את הטסלה, תצטל לי את הטסלה, עכשיו תדמיין את זה, עם זה. רגע, גבי הוא צריך להיות משרת שלי. מה אם אני אגיד לגבי לגנוב לי טסלה? ימות לעולם לא. חברים, קיבלנו אישור, אל תנסו את זה בבית. בסדר, זה רק כי יש כובע in the game, זה האישור. מי שמביא כובע, הוא יכול להיכנס. ככה זה שטאפ עם טסלה, מי שבא עם כובע. חי בסרט. אחריך, ידידי. וואי, וואי, וואי. כמו ג'נטלמן אמיתי. איזה חוויה, הנה הוא בא. סליחה, אפשר להזמין בוזוקי? אפשר להזמין בוזוקי? קודם כל, תראה איזה מסע. אחי, וואו, אתה יודע שלדעתי אפשר לראות פה יוטיוב? הנה, הנה יוטיוב. אחי, אופה. מי? אחי, תראה. אחי, אנחנו ממש כאן רואים אין דה גיים בתוך טסלה, איך הגענו לסיטואציה הזאת? מי בודק את האוזניות? אנחנו לא בפורמט, אנחנו לא בסיטואשן. אח שלי, אני חייב להגיד שאתה ממש חתיך היום. אתה בא לבוא הרבה מצוקי. סטופ איט. Get some help. טוב, חברים, זה הטסלה, אני מחביא לכם פה כל... אני לא עושה את זה פה. אנחנו ממשיכים בטיול שלנו עם המוחריישן. בינתיים ביקורות ממש טובות, אנחנו נביא ביקורת אפילו יותר טובה, אובייקטיבית, נקייה, אני לא עוזב את הסרטון הזה עד שאני מביא באמת ביקורת ממישהו שלא יודע מי אני, נפלתי עליו מהשמיים, ואנחנו נביא ביקורות דיל. וכמובן, מחר פה בפופ-אפ, בתוך הטסלה, כולכם ואני, מי שקונה, כן, כמה תרצה בבקשה? 32, זה בשבילך, כך, פוס. זה מיליונר זה. חברים, מחר, 10-8, G-City, סינמה, סיטי ראשון לציון, נתראה ובואו נמשיך. טוב חברים, אנחנו עכשיו מגיעים לבאג. אנחנו הגענו לחנות של באג, רגע, חכה. שלום, מה העניינים? אין אהבה כזאת, הפוסטרים שלך. מה, יש לך פוסטרים בחדר? איך קוראים לך? נוראי. מה זה הכובע הזה? סתם כובע. ולמה אין לך כובע אינדה? כי אימא שלי רוצה כמו כובע. אימא! אימא! הכובע שלך מאוד יפה, אבל תסלח לי, אדידס שלי יותר. אתה רוצה להחליף? מה? כובעים. כן. מה אומר? אהבת? בוא תראה את זה עליך. תסתכל פה, תראה. איך? טוב. יפה? אהבת? איזה אלוף, אתה נתן לי כיף.
אח שלי אתה, מה נעשה גם תמונה? טיוק? אח שלי, תודה רבה לך, תתחדש, מור לי על הכובע, תייצג אותי כשגריר בכבוד. ביי חבר'ה, תודה לכם, בטח, בטח. לאחר כמה דקות. טוב, אז חברים, אנחנו נמצאים בבאג עם... שלב. שלב, שלום שלב, אני עידן. זה הזמן להגיד לאמא, סבתא, דודה. האמא, כן, תראו אותי, זה מה שעצה. הילד גאון! אתה לא, אנחנו לא מכירים. לא. אני מגיש להיותך של קסם, תבחר מספר, 8. די. וואו! זה פשוט מטולב. אז נפלנו על שלב משום מקום, ואנחנו נסביר לך את הפורמט, אנחנו עוברים בחנויות גיימינג, והבאנו פה אוזניות מחול. בסדר, סתם דגם של אוזניות שאנחנו רוצים שתבדוק ותגיד מה דעתך עליו. אין לנו קשר אליו, לא מעניין אותנו מה תגיד, אבל אמיתי תהיה. כי הקהל פה מכיר את האוזניות האלה ורוצה לשמוע מה אתה אומר. סבבה. אז יש לך. מקום, אפס, קופסה, הכל. וואו, איזה אריזה. וואלה, מהאריזות היפות שראיתי, לא אשקר. זה נשמע לך. וואו, טוב, מבחינת קריות, בוא נשים על האוזן לפני שאני שופט כמו משהו. וואלה, מבחינת נוחות כרגע שלא מחוברות לכלום. נוחות על האוזן, סינון רעשים, כאילו, אתה יודע, לא משהו של האקטיבי כמובן, לא כזה מחובר. כן, ברור, זה גם סבבה. ספר לי, מה זה הצינון? זה בא עם סטנד. זה סטנד גם, בואנה, מה זה, זה חולני. באיזה אוזניות מגיעות עם סטנד היום? רק אלה. לא נכון! וואו. אני אהבתי את העצב שלו, אהבתי את הצבע. כאילו זה הצבע שהמותג שלך, אני כחול שחור. וואלה על זה, אה? חברים, בדיקת סאונד. זה עוד לא נגמר, אנחנו נחזור. פתאום הוא אמר... איזה חישובים, ראית איזה חד... היה שם רגע של מחשבה, הוא לא שומע אותם עכשיו. וואלה, יש איזה... יש איזה סאונד טוב, כאילו, לא רועש מדי, לא חזק. בוא נשים עכשיו גיימפליי או משהו. יריות, אבל שומעים מעולה, וואו. אתה מוכר פה הרבה אוזניות, נכון? נכון, אני מוכר. ואתה מכיר איך הן נראות, מה האיכות. תחשוב על מחיר שמתאים עכשיו שלקוח יקנה, ואתה תמליץ לו על האוזניות האלה. עכשיו אני בא... הוא שואל אותי תקציב מסוים, אני מכווין אותו לזה. אני בא עם תקציב ואתה ממליץ לי על אוזניות, מה התקציב שהיית אומר, וואלה, אלה בהשוואה לכל האוזניות שיש פה, ויש פה את כל המותגים הכי גדולים, נכון? כן. מה היית ממליץ על האוזניות האלה מבחינת מחיר? 350 שקל. אם מישהו נכנס ואומר לך אני רוצה אוזניות ב-350, אתה ממליץ לו על האוזניות האלה? עם כל האריזה, עם כל האריזה. מגיע עם סטנד, טירנסיה. איך האוזניות מגיעות עם סטנד היום, באמת. נכון, והאיכות של האוזניות גם. האיכות סבבה, והנוחות, אל תשכח את הנוחות. אז תראה, זה אוזניות אינדל הם האוזניות שלי. עבדתי עליהם המון זמן, אני היצרן שלהם, אני מהווה אותם, אני מוכר אותם והכל, והם עולות 300. העליתי לך, סבבה, העליתי לך את זה. אז קודם כל אני ממש רוצה לוודא, כי זה הכי חשוב לי בעולם, שזה ייראה אובייקטיבי, לא נפגשנו לפני, לא ידעת מי אני. לא מכיר אותך, אין לי מושג. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, זה ממש ממש מרגש אותי, כי אתה יודע, אני, הקהל שלי קצת יותר צעיר, אני חייב לומר, והקהל הבוגר, גיימרים, בן כמה אתה? 27. אז גיימרים בני 27 פחות התנסו עם האוזניות, שאולי כמה, אבל לא בכמויות של הצופים שלי. אז זה שאתה נותן כזאת ביקורת על האוזניות האלה, שאני מזכיר שאני עשיתי אותם, והשווית אותם לכל המותגים הכי גדולים. אז אני מעריך את זה מאוד ואני מודה לך נורא. בכיף. תודה רבה לך. תודה לך. יש! אמרת שהן נוחות? קבל איזה נוח. וואו, תתפלל? וואלה נוח. מה, נשאיר לו? אני חושב שכן. כן, האמת שמגיע לו. מגיע לו, פרגן. מגיע לו. בוא נאור, אנחנו היום ממש במות של חלוקת כובעים, מה יהיה איתן? אתה יודע, זה לא ייגמר, יבואו אליי כאילו וזה. תסתכל, רוצה כובע? כן. וואי. התחלנו, בוא נברח, בוא נברח. אז כן חברים, זה היה הסרטון היום, אני חייב להגיד שהתרגשתי ברמות הכי אמיתי בעולם, אנשים שלא מכירים אותי, בוגרים, בשונה מהקהל הצעיר שלרוב יש לי, אמרו דברים מדהימים על האוזניות, אז חברים, זה היה הסרטון היום, הקישור לאוזניות ולכובע נמצא למטה, וכמובן, מחר בפופ-אפ אני רואה את כל מי שמגיע מ-10 עד 8, כל הפרטים שוב פעם על המסך, וגם למטה בתיאור, אז תגיעו להתחדש, וחברים, עד הפעם הבאה, אני תידן תלם, בערוץ של אינדה גיים, ואנחנו נתראה, אבל עד אז, יאללה ביי!